היי, שלום לכולם, לכל חברי הקבוצה וגם לאנשים נוספים. כאן בנעד, אבן חן מירושלים. אז ככה, הוליווד, תעשיית הסרטים, דיסני. לאחרונה אנחנו שומעים יותר ויותר גילויים וחשיפות חדשות מצד אלו שרוצים לעורר אותנו לקראת מה שנקרא הסדר העולמי החדש, ואחד השיטות של מה שנקרא הקבל, האילומינטי, זה להשתלט לנו על המוחות, על הרגשות. הסית רחה, היצר הרע, זה, כפי שכתוב במקורות, כל מטרתו להשתלט לך על הלב ועל המוח. לתת לך מחשבות זרות שלא תתרכז בעבודת השם. אנחנו כאן בקבוצה של הסדר העולמי החדש, הדתיים, אנשים יהודים שאומרים תורה ומצוות. אז אנחנו תמיד, תמיד צריכים לכל הסיפורים והתיאוריות והחשיפות והקונספירציות האלה, להוסיף את הפן היהודי, הפן התורני של הדבר, כפי שלדוגמה עושה הרב דניאל עשור, ועוד רבנים שמדברים על זה. עכשיו, בין אם כל התיאוריות קונספירציות האלה הן נכונות או לא, אנחנו יודעים מה האמת, בתורה כתוב את הכל, התורה מגדירה לנו מהו הרע, והתורה מגדירה לנו מהו טוב. הקדוש ברוך הוא מגדיר לנו מה טוב, מה רע. ובחרת בחיים ובטוב. יהודי צריך לבחור בחיים, בטוב, ולא במוות וברע. הוליווד, נחזור להוליווד. כל מי שראה סרטים, רואה סרטים, אנחנו לא באים עכשיו להגיד לאף אחד איך לנהוג בחיים. כמובן שתמיד צריך לשפר את החיים שלנו. אני רק רוצה להעיר את הנקודה תשימו לב שתעשיית הסרטים של הוליווד קודם כל בנויה על כסף. זו תעשייה שמגלגלת הון. עכשיו, אדם שיש לו כל כך הרבה כסף, השחקנים, הבמאים, מפיקים, כל מי שקשור לתעשיות האלה, הם משקיעים כל כך המון אנרגיה, כל כך המון כסף, כל כך הרבה אפקטים יפים, ומשוכללים ומדהימים ומריבים, רוצים לחכות את מעמד הר סיני בלשון המעטה. אנשים האלה הם לא יהודים שומרי תורה ומצוות, אין מעליהם יראה, אין מעליהם קדוש ברוך הוא. ברגע שיש לך כסף ואתה במקום כזה שאין לך את הקבלת עול מלכות שמיים, אתה יכול לעשות כל מה שבא לך, אתה יכול להיות מלך של העולם ממש. וזה הנקודה של הוליווד. הוליווד משתלטת על המוחות, היא קובעת מה נחשוב. אחרי סרט של שעתיים, שזה חודר כל כך עמוך בבן אדם, בנפש, עם כל הסצנות והמראות, כל מה שהוא רואה זה חודר לו לבפנים. אז קל מאוד אחר כך לשלוט במוח הזה וברגש הזה. אני זוכר שאני, כמה סרטים, אני חוזר בתשובה, כמה סרטים השפיעו לי מאוד מאוד על החיים שלי. לדוגמה אחת, זה המופע של טרומן, ששיחק שם השחקן, נו, איך קוראים לו? השחקן המצחיק הזה. במופע של טרומן, במופע של טרומן לוקחים בן אדם ומצלמים לו את כל החיים. האמת זה מה שקורה כרגע עכשיו, כאילו כל הזמן אנחנו מצלמים את עצמנו, אבל אז בשנות ה-90 זה לא היה דבר כל כך מצוי,
בקיצור, הסרט הזה קצת השפיע על החיים שלי. עוד סרט שהשפיע עליי זה אפקט הפרפר. אני לא צריך לספר לכם, כי אני לא שולח אתכם חלילה לראות את הסרטים האלה. הם סרטים, וזה מה שאני רוצה לדבר, שבתוך הסרטים יש שלושה דברים שהתורה אומרת עליהם, ירק ואל יעבור. זה עבודה זרה, אם זה הכנסיות המרובות שכל הזמן מצלמים, ושפיכות דמים, אני לא צריך לספר לכם, וגילוי עריות, סקס וסקס וסקס, לא צריך להגיד את המילה הזאת, מין עריות, כל הזמן עוברים בסרטים האלה הדברים האלה, זה חודר לנו. אז אתה מבין שיש, יש, עם כל סרט שיוצא, יש משהו מאחורי הדברים האלה. יש אנשים שם עם כסף. למה אתם משקיעים את כל הכסף? בלבנות סרטים כל כך מושחתים, כל כך מגעילים, שאין להם שום תוכן בפנים. העיקר לעשות את הסצנות המגעילות האלה. יש שם אג'נדה. אג'נדה מאוד ברורה. להחדיר תומעה לתוך המוחות, לטמא את המוחות, לטמטם את הלב, להרחיק אותנו מאבינו שבשמיים. עכשיו, אני לא אומר לכם, אם חשוב לכם לראות סרט מסוים כי אתם לומדים ממנו משהו, אז אני לא בא ולהגיד, לא מוכיח פה עכשיו, הוכיח, תוכיח את עמיתך. אני רק רוצה להגיד שכל סרט יש לו משמעות חיצונית ומשמעות פנימית. יש שם מסרים, יש שם סמלים. סמלי הבנייה החופשית, סמלי האילומינטי ועוד כל מיני סמלים של עבודות זרות כמובן, והכל זה לא מצד הקדושה. הרי אם זה היה מצד הקדושה, זה היה סרט שכל הרבנים מסכימים עליו וממליצים עליו שצריך לראות. ואתם רואים שיד הרבנים לא הולכת בכלל עם תעשייה של סרטים, כי סרט זה דבר חיצוני, וסרט דבר ש... צריך כל כך הרבה להשקיע בסרט, וכדי לספר איזשהו סיפור צריך להיות, להתנהג בצורה מאוד מאוד חיצונית ולא אמיתית פנימית. אפילו אם אני הייתי משחק בסרט של צדיק, האם אני ראוי לשחק את הצדיק? האם אני ראוי? אפילו כשאני הולך לחנך ילדים, אני מכניס את הפנימיות שלי לדמות? זה לא כל כך פשוט. צריך... בשביל חינוך אמיתי צריך דוגמה אישית, לא סרט. סרט זה משהו חיצוני, זה דמיון. הרבי מלובביץ' פעם אמר, אני לא נמצא בעולם הדמיון. זאת אומרת שאם חושבים על צדיק או על הקדוש ברוך הוא כמובן, הצדיקים מסמלים את הקדוש ברוך הוא, אז המחשבה הזאת היא צריכה להיות מחשבה אמיתית ולא סרט ולא דמיון. ונסיים בנקודה הזאת שהוליווד, השם שלה זה עץ קדוש. הווה אומר, עבודה זרה. עבודה זרה כפשוטה. אז בכירים עליונים בכל מערכת התעשייה הזאת של הוליווד, אני לא צריך לספר לכם, האינטרנט מפוצץ בדברים האלה. עוסקים בדברים נוראיים. הפוך מלשם שמיים, הפך מתורת ישראל, הפך מהדרך של המצוות, והם מנהלים את תעשיית ה... תחשבו, במאי, נמשיך עוד קצת, במאי, רק המילה הזאת, במאי, זה אחד שנותן במה, לסרט, לשחקן, זה הכל כוחי ועוצם, ועוצם ידי, בתורה מה כתוב על במה? במות זה עבודות זרות, בזמן התנך, הבמה נקראת עבודה זרה. עבודה זרה נקראת במה. להבדיל ולהפריד מהמשכן והמקדש שהיו לשם שמיים. אז רק המילה במאי ורק המילה הוליווד. עכשיו אנחנו צריכים לקשר את זה גם לסדר העולם החדש, או לרצון החדש. של שהוא כמובן איזה מין אג'נדה נסתרת של ממשלת צללים שרוצה פה להשתלט על כולנו ועל המוחות. אני לא נכנס בפנים כי זה עוד נושאים,
אבל הנקודה היא שאני רוצה לחשוף את הנקודה הזאת של הבמאי והסרטים. תשימו לב שגם סרט זה רצף של סליל, זה סליל רצוף תמונות תמונות, והבמאי הוא זה שמחליט מה לשים. הוא כביכול מחליף את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא הבמאי האמיתי של הסרט של העולם. בא הבמאי ואומר, אני מחליט, אני מעצב את התודעה של הסרט. כי אם הייתה היסטוריה ככה, אני אחליט שההיסטוריה הייתה ככה. מדע בדיוני וכדומה ודברים כאלה. מה שרציתי לדבר על זה, זה על החשיפות של האחרונה קורות בעולם התעשייה של תעשיית הסרטים, שלמעשה לאט לאט נחשפות שם שחיתויות נוראיות, וכמה אנשים כבר מדברים על זה שיש שם גם רשת של, לא רוצה להגיד, אבל פדופיליה, אין מה לעשות. ואתה צריך להתבונן ולהבין שהאנשים האלה שיש להם השפעה על התודעה, השפעה על הלבבות והרגשות, יש להם הון של כסף, אין להם השם אלוקיו מעל גביו, כפי שנאמר על נשיא בישראל, חס וחלילה, להבדיל, או על כל יהודי, אין לו קבלת מלכות שמיים, הכל יכול, הוא כל יכול, הוא מרגיש שהוא כל יכול, הוא יכול לעשות הכל, לעשות סצנות פראיות, לעשות, להתאמר בילדים, לקחת ולהתחבר שם על הרשתות האלה של האילומינטי האלה שהם מאמינים שאם הם כמו במולך או בבעל, שאם הם מקריבים תינוקות לשטן, אז הם מקבלים איזה כוח. אז צריך להיזהר בקיצור. וצריך להתחבר לסרט האמיתי, כמו שאמר הרב הצדיק, שאני מאוד אוהב ומעריך, שחקן לשעבר חוזר בתשובה, שמאוד התחברתי אליו לסיפור שלו, כי בתור חוזר בתשובה, אני גם התעוררתי יום אחד והבנתי שיש כאן סרט אמיתי של הקדוש ברוך הוא, זה התורה. היהודי הזה קוראים לו הרב אורי זוהר, שיזכה לחיים טובים וארוכים. וגם הרב יובל עובדיה שיצא מתעשיית הסרטים. האנשים האלה אומרים לכם, אין כמו להתחבר למקור, לפתוח את הספר, לקרוא, ללמוד כתב רשי, ללמוד את לשון רשי, את פירוש רשי, ולהבין את הפסוקים כפי שזה מופיע במקורות, זה הסרט הכי טוב. ולא יעזור לכל הבמאים שבעולם, הם לא יצליחו להגיע לעולם לסרט הזה. הסרט האמיתי. עכשיו גם הגלות היא חתיכת סרט אחד, סרט אימה של עם ישראל. המון מעם ישראל נרצח ונאבד, כפי שאומרים לגרי צדק שרוצים להתגייר, שמה אתה רוצה להיות יהודי, אנחנו נאבדים, אנחנו נרצחים, אנחנו... זה הגלות, אבל הסרט של הגאולה... שהקדוש ברוך הוא עתיד לתת לנו, הסדר האלוקי החדש, הסדר שינצח את הסדר העולמי, ואת המלאק, ואת קליפת המלאק, וקליפת אדום, וגם קליפת ישמעאל, וכל הקליפות האלה, ויסיר כבר את המחיצות האלה, בינינו, בין עם ישראל, להבינו שבשמיים, שגם מדינת ישראל, וגם הגורמים החיצוניים האלה, לא יהוו, מתרס או חציצה בינינו בין ליבנו להבינו שבשמיים. אז שנזכה תכף ומיד לגאולה האמיתית והשלמה, יחי המלך המשיח. ותודה לכם צופים יקרים, תודה לאופק כהן שמנהל את הקבוצה הזאת, שר כוח. יש לו לאופק כהן גם ערוץ יוטיוב, וגם לי יש ערוץ יוטיוב,
אתם מוזמנים, אני מלמד חסידות ביוטיוב. אז כל טוב, ברכה והצלחה, תרשמו בתגובות. אם אתם יכולים גם עכשיו, אני לא רואה כל כך תגובות. אם יש לכם אולי שאלות, הצעות, עניינים, חשיפות חדשות. יש עכשיו בערוץ של רפאל בן דור איזשהו סרט על שחושפים על תום הנקס, ויש סבירות שאומרים שהוא קשור עם הרשת הזאת של הפדופיליה. אם זה מעניין אתכם, אז תיכנסו לערוץ של רפאל בן דור. טוב, אם יש איזו הפגנה חדשה בנושא, אני יודע שיש הפגנות נגד ה-5G, כן, זה נושא מאוד מאוד חשוב, צריך לדבר עליו, שיש כאלה שאומרים שהוא כן מסוכן, יש אומרים שהוא ודאי לא מסוכן, שהוא לא בדיוק מסוכן, אבל אנחנו מפחדים, אנחנו לא רוצים להביא את זה על עצמנו. אז אין לי רעיון יותר מדי חדש בנוגע לנושא הזה. בכל אופן, אני גם חושב שהווי-פיי כרגע של ה-4G ו-3G הם גם יכולים להזיק, אז בינתיים אנחנו יכולים רק להתרחק מהמכשירים למרחק מסוים ולהשתדל לא לשים אותם קרוב לאוזן. מעבר לזה, צריך להיות איזושהי התארגנות באמת שתלבן את העניין הזה, ויש קבוצות נגד ערים חכמות ונגד 5G וכל העניין הזה. כן. טוב, אז תודה צופים יקרים. מה עוד רציתי להגיד? טוב, אתם מוזמנים להגיב, לשאול שאלות, להיכנס לערוץ שלי ביוטיוב, אני כותב את זה, בנבצ'ה, B-E-N-E-V-E-C-H-E, אני מלמד שם חסידות, אני מנגן, וזהו, טוב, אז תודה רבה, ומטרה שלנו כאן להפיץ, לא, גם לעורר את עצמנו מדברים רעים, מהרוע, וגם להתעורר בעזרת השם לקראת הגאולה בצורה חיובית, לדבר על העניינים, להכין את עצמנו לקראת ביאת משיח האמיתית והשלמה. אז כל טוב לכם. ביי צופים יקרים.